יום אחד, כשהבעל שם טוב, מייסד החסידות, התכונן ליטול את ידיו לפני הארוחה, פרצה לחדר אישה מבולבלת, ממררת בבכי. הרב צדיק, תעזור לי, תעזור לי, בבקשה. בעלי נעלם לפני הרבה זמן. אני לא יודעת מה קרה לו, או מה יהיה עליי. אנא, רבי, אמרו לי שאתה תוכל לומר לי איפה הוא. האישה התמוטטה בבכי על השולחן. כשהוא עדיין אוחז את כלי הנטילה המלא מים, עצם הבעל שם טוב את עיניו והתפלל בלחש. ואז פנה לאישה. את תמצאי את בעלך בעיר של הרב מאיר. לכי, שלום עלייך. תודה רבי, תודה, תודה. רבי אחד, שביקר את הבעל שם טוב בפעם הראשונה והיה עד למקרה, פנה אליו בהשתוממות. סלח לי, אבל אם התכוונת לענות דרך חיזיון נבואי, איך זה שלא נטלת את ידיך קודם? האישה המסכנה הייתה על סף התמוטטות, ראית את זה. הייתי צריך לעמוד כאן ולנטול את ידיי ולהעריך את הסבל שלה אפילו עוד רגע? ואז הרבי התחיל לנטול את ידיו, ראשו נע בתפילה חרישית. הבעל אלוקים סיפר לי שיש רואה פשוט שעובד את הבורא יותר טוב ממני. הם הגיעו להר מרוחק, ואז הסתתרו וצפו ברואה קורע משקה את כבשר. אחר כך הוא נעמד על רגליו ודיבר לאלוקים. אדון עולם, אני מאמין בך בכל ליבי, אבל אני יתום ולא למדתי קרוא וכתוב. קבל בבקשה את תקיעת השופר שלי בתור תודה ותפילה. ואז הוא תקע בשופר, ותקע, ותקע, עד שנחלש ולא נשארה בו נשימה. נותן לחם לכל בשר, אל עליון. אני רק רואה, בור בתורה. אנא, קבל את שירי הרועים הפשוטים שלי. אין לי אחרים. ואז הוא התחיל לשיר עם כל הנשמה שבו. הבעל שם טוב ותלמידיו עמדו והקשיבו ביראת כבוד. בורא עולם, מה עוד אוכל לעשות בשבילך? יש לי רק עוד כישרון אחד. לפתע, במרץ עצום, הוא התחיל לעשות גלגולים באוויר, לקפוץ אחורנית ולעמוד על הידיים עד שיתמוטט באפיסת כוחות. ואז נזכר במשהו והתרומם על שתי רגליו. אתמול בלילה, האדון שלי, הפריץ, עשה מסיבה. הוא נתן לכל המשרתים שלו מטבע כסף. הנה שלי. השם הוא בשבילך. והוא השליך את המטבע לכיוון השמיים. תלמידיו של הבעל שם טוב הביטו בתדהמה במטבע שאף למעלה. אבל הם לא ראו ולא שמעו אותו נופל. לא ראיתם אותו נופל, נכון? התלמידים נדו בראשם. זה בגלל שהשם שלח את ידו ותפס אותו. כן, והדבר שזכינו לראות, שהיינו עדים לו, ומישהו שמילה אחר הדיברה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. בינתיים הרואה חזר בשקט לראות את כבשיו.